Netanyahu ha podido llevar a la práctica sus ideas. לא העיקרי, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. זה לפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו את הפיישת וצחוק ופשוט הם לא פוחדים לסובב. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם פוגשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יכניעו. אז אם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש עליה, אז נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם ה...